בוקר טוב אסי. בוקר טוב ומבורך. הוא מבורך מה הקשר? מה אכפת לך? יום כיפור אני אומר מבורך. גרמני, תקשיב רגע, מה אתה הולך לעשות? אני הולך ללכת על החומה הזאת כמו שאתם רואים, בגובה הזה של 4 קומות. כן. ומדליק סיגריה, ושותה נס והולך על זה. זוז, דודי. דודי, מה יש לך לומר על זה? מה יש לך לומר על מה שאסי עושה? אתה יכול לדבר לאוויר. עשה. אל תתקדם אליי, לך לשם. לא מתקדם, נו אל יאללה. תתקדם אליי. נו זה בהסרטה, יאללה, קוקסינל, נו. רגע, איך אני עומד על הזין הזה? הפסדת 200 שקל? לא. לא הפסדת. אני לא בודח בו. אז היא רוצה לדעת כמעט כאילו שאיזה פחד. ראיתי. נו, איזה מפגר, נו. אתה בהסרטה, נו. תעשו כמה שניות. אולי תשמעו. לך. מה אתה עומד לי ככה בקצה? תסתכל למטה, יא תסתכל קוקסינל. למטה, תעמוד לצד ההוא. תסתכל. תסתכל למטה, מה העניין? אתה מסתכל עלינו, כאילו, תראה. זנק לך, תסתכל לצד ההוא. לא, אבל אני צריך שתעמדו בצד שלי, אתם קרובים אליי מדי. קוראים אליי מדי.